שלום לכולם, כאן רוי ותומר HD, סתם, רוי ותומר HD בסדרה חדשה וראשונה. נגיע לערוץ הזה. רגע, יש כאן פרה. רגע, שמעתי סי. איפה אתה אומר? מרים. אוי, שים עליי רגל האידיוט הזה, אני אראה לו מה זה. אידיוט. שיטות רדסטון מטומטמות. שלום, תכירו את תומר בודניקוב. עכשיו אני אעשה שיטות רדסטון מטומטמות. נחזור אליכם אחרי הפרסומות. היי, זה משהו טוב. זה שבל דיימונד בחנות. כן, כן. היזהרו מהאיום של הזומבים. טום טום טום. תשתמשו במצית. כן, כן, מצית, שמעתם מצית. זה יעזור לכם. מה שיעזור לכם זה לא מצית. סליחה אותה האידיוט הזה, לך לעזאזל, מה אתה עושה פה? מה שיעזור לכם לכתוב שזומבים לא יתקפו אתכם על הפקודה הזאת. מה אני עושה? זה פשוט. למה הם יתקפו אותך? כי אני בעולם שטוח. מה זה הפרסום המפגרת הזאת? שים את התרגיל הכחול. קדימה. כחול. כחול! כחול! רגע, זה שחור. אני רואה הכל. שיטת רוי. סליחה, טוב, מה קורה אחי? תודה. לך לעזאזל. בוא נראה. פופיק. הוא מציק לי אמא. טוב, יאללה. אני אידיוט. יורק. כן כבר. טוב, אני עכשיו אעשה את ההמצאה הכי משוגעת בעולם. המצאת הרדסטון שלי. זה לא המצאה משוגעת בכלל, היא רגילה, היא בסדר, קוראים לה כחול. סתם, אני ידעתי מה הילד הזה. נכון, הילד הזה פשוט גאון. מה שתגיד. סליחה. טוב, חזרתי, סליחה. מה שתגיד? תגיד מה אתה בריטני ספירס? תפסיק. אני לא בריטני ספירס, אני ג'סטין טימברלייק. יש ג'סטין טימברלייק. שאתה אומר את זה? אוקיי. שכחתי. לא, האמת היא, אני לא בריטני ספירס, אני ליידי גגה. הבנו. גגה, אתה רוצה? איזה תינוק חמוד. די. טוב, יאללה. אתה פשוט לא מוכן לראות, אתה לא יודע לראות יופי. מה? טוב, חזרתי. טוב, הוא הציק לי. מלאיב. די, אמרתי. גגה. פופ. סתם כבר. ייי. טוב, הסטנדאפיסט שלנו מת. הרגתי אותו, סתם. הסטנדאפיסט לא מת, הוא קבל אותי. מה קשור? אתה הסטנדאפיסט, לא סתם, אתה אידיוט, לא סטנדאפיסט. אתה לא מצחיק בכלל. נכון שאתם לא צוחקים מה זה עלי... אני המצחיק. די, לך כבר. הוא אידיוט. סתם כבר! אני כלבי ליידי גגה, לא קוראים לי גגה.
תראו, אני לא כמו הילד הזה. טוב, זהו, זה ההמצאה המכוערת שלי. עכשיו ההמצאה השנייה המכוערת שלי. לא, עכשיו תור הילד הזה. לא, רגע, פרסומות. לא לעשות את זה עם שלט ביד. זאת ההמצאה של תומר. אומייגאד! אני המלך, אני מתתי. בפרקים הבאים של התוכנית. שזה יפה! מכירה. גרוע! תענה להם! היי, אל תשחק איתי, אני הווילג'ר החזק ביותר בעולם. לא, אתה אידיוט. שחרר את החץ בקשת, נראה אותך הורג אותי. מה, איפה אתה? אידיוט. אתה יודע שאני יכול לפרוץ. פרצו. עם כוחות השימוש שלך, החברים שלך עוזרים לך. היי, אל תרביץ לי, המעצבן. רוצה למות? רוצה אמרלד? איפה תשיג לי אמרלד? יש לך אמרלד? כן, תן לי איפה בתחת? הבוז. למה לי? למי יש נייר בעולם הזה? זה הכל שטוח פה. איך אני אמצא את הדבר הקוקוס המטומטם הזה? נייר זה שטוח. בואו. איך הגיע אליך את הנייר הזה? את יכולה להביא לי אותו בבקשה? לא. באסה. מה אני עושה עם אמרלד בעולם השטוח הזה? סליחה. מה תופקה? זה אח שלך? לא, הוא סתם מישהו שאני מכיר. לך לעזאזל. שזה יופי. אני אח שלך. היי! אני יותר זול, תאכלך. היי, אחרה! אני ארוג אותך! אידיוט! אני אדינקום! אוי, תודה, אני אוהב אותך. לך! מה העסקה הבאה שלך? שזה יופי! זה הפרקים הבאים. ביי. לכולם. נתראה בערוץ החדש, רוי ותומר גיימר. HD, סליחה. הנה האיש שמכרתי ממנו. בוא הנה נתפוס אותך! טוב, אוקיי, אנחנו ביום חדש. כלומר, יום רביעי, אני רק צילמתי את זה, אולי ביום שישי אני אעלה את הסרטון הזה. מה שהבטחתי לך, אני יודע. טוב, כנראה מחר... שזה יופי, סטופ ביי, יאללה, די כבר! בערוץ הזה יש survival games, מולטיפלר עם חברים, מלא דברים. אני אעשה איתו גם אנגר גיימס. תביא רגע. טוב, האידיוט רוצה אתכם. אני אידיוט. נתראה בפרק הבא של פספוסים משוגעים במיינקראפט רדסטון. ובסדרות הבאות, מה שתגיד תומר ורוי HD יואו.